שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20 במדרחוב של ירושלים, חזרנו לירושלים, והיום אנחנו כמובן מתעסקים עם התאגיד, עם ערוץ 1, רשות השידור, שכבר הרבה זמן משדרת את התוכנית היהודים באים, תוכנית סטירה, שחלקם אוהבים וחלקם הרבה לא אוהבים, ויש הרבה ארגונים שנפגעים מהתוכנית הזאת, ומספרים שהתכנים והמערכונים פוגעים ברגשות ישראל, במורשת, במסורת, בקודשי ישראל, ולפני כבר שבוע יצאו במחאה שלא מפסיקה, ובכעס גדול על ערוץ אחד, הערוץ שאמור לשדר דברים כלליים של ישראל, שייכים לכולנו, פוגעים במשהו שהוא כלל ישראל, ודברים קדושים לישראל. אנחנו היום רוצים לתת לכם שאלה, לראות באמת מה העם חושב, לא דרך פרשנים, ולא דרך סוקרים, ולא דרך מתווכים, האם באמת אנשים אוהבים את הסתירה הזאת, האם באמת מצדדים במנכ״ל התאגיד, או שמה טוענים שאכן המחאה הזאת מוצדקת, ואכן צריך אולי להוריד את התוכנית הזאת מהשידור, מהתכנים של ערוץ אחד, ולהפסיק אותה, כי אכן פוגעת ברגשות הרבה מאוד יהודים ישראלים שחיים בארץ, מעברון ומתחילים. שלום לכם, אנחנו כאן, והנה כבר לידי נמצאת לירון. לירון מירושלים. אכן, מעמק בת 30. עוד שבועיים יש לי יום הולדת. יאללה, אז מה זה שבועיים? זה תשרי. נכון? לא, עדיין לא, אלול. לא, זה אלול. י"ז אלול. י"ז אלול. אני נולדתי בי"ז בתשרי. וואלה. אז הגדול ממך ב-21 שנה וחודש. מגניב. מה קורה? מצוין, מה שלומך? מה את עושה בחיים? אני מורה לתיאטרון. וואו, זה קשור למוז... הפעם זה קשור, אנחנו מדברים על מערכונים, על סטירה, על שחקנים שעושים דברים גם מצחיקים. כן. אז אני מורה לתיאטרון בתיכון לידי דייוויס קריית יובל בירושלים. אני מביימת, אני מפיקה, אני קצת משחקת, אבל הכל אני משתדלת לעשות את זה בעולם הדתי. וואו, הדתי, כן. את באה מבית דתי? אני באה מבית דתי, אני דתייה, כן, דתייה לאומית. וואו, איזה יופי. כן. אז נורא מתאים, באת משמיים קצת. אוקיי. כי יש פה משהו שאנחנו מעורבים בו, תגידי, כן. למה אנחנו דומים בו? Mm-hmm. כי אנחנו, גם אני קצת, יודעת, עוסק בתחום הזה, של טלוויזיה, של מערכונים, של הופעות. קצת של... ראיתי אותך שהייתי קטנה, כן, קצת. כן, נכון. אז זה קשור אליי. וגם האנשים שם הם אפילו חברים שלי, כי זה מערכונים שחלקם הם עושים נהדר, כי הם שחקנים מצוינים. נכון. קצת שני, המערכונים האלה, לפחות בסדרה הספציפית הזאת, מאוד פוגעים ברגשות של הרבה מאוד אנשים, שמרגישים שעושים צחוק מהדברים שהם קרובים לנשמות שלהם, ואומרים, תשמעו, תצחקו על הכל, אין לי בעיה, אבל לא... לא על הקדוש ברוך הוא, ולא על תורת ישראל, ולא על מורשת ישראל, ולא על המסורת. לגמרי. אל תתעסקו בזה. נכון. ולפני שבוע הייתה הפגנה עצומה מול המשרדים של רשות השידור, של התאגיד, וכמה קול צעקה להוריד את התוכנית הזאת מלוח המשדרים של ערוץ אחד, כן. שהוא בעצם ערוץ לא מסחרי. זה בעצם אנחנו, את ואני וכולנו פה, משלמים כסף לערוץ הזה. ופה אולי הבעיה הגדולה, כי אנחנו כאילו מממנים משהו שאנחנו לא... חושבים שטוב לעם ישראל. נכון, נכון, נכון. מה דעתך? קודם כל דעתי זה שבאמת חבל שזה מכפיש את התורה שלנו, התורה היקרה שלנו. זה המצב פה, שיש הרבה נפצעים פה. מדברים דברים גדולים, אז באים. אמבולנס יפה, צהוב וחמוד, כן, נו. לגמרי. אז באמת עצוב לי לראות שלוקחים את הדמויות המדהימות שלנו, אם זה משה ודוד, ודמויות שגדלנו וממש עליהם, ומורידים אותם לרמה מאוד נמוכה. אני כן אגיד שאני רואה חלק מהמרחונים ונהנית, אבל הרבה פעמים אני גם עוצרת ואומרת, אוקיי, את זה אני לא הולכת לראות. יש דברים שהם עדיין בגבול הסביר, יש דברים שבעיניי זה כבר מוגזם ולא מתאים. אז אוקיי, הסברת את זה מאוד יפה, אבל אנחנו קיים במשאל עם. כן. במשאל עם נותן ציונים, מה לעשות, בסוף אנחנו באים עם מספר. כן. עכשיו יש לנו את הציון בין 1 ל-10 לתאגיד, לערוץ 1 שמשדר, את התוכנית הזאת, היהודים באים. Mm-hmm. ולמנכ״ל התאגיד, אני מכיר אותו פנשי, קובלנס, אלטד קובלנס, איזה ציון נותנת לו בין 1 ל-10? על התוכנית עצמה? על התוכנית הזאת, על, כן, על ערוץ אחד, שבחר כן להמשיך ולשדר את התוכנית הזאת, למרות, ואומר, חבר'ה, סטירה זאת סטירה, נכון. זה הומור, לקחת זה בתור סטירה, נכון. וזה חלק מדמוקרטיה, שיש לה שיש תוכניות מצחיקות, אבל גם לפעמים נכון, כואבות. נכון, אני חושבת שכשפוגעים במישהו, אוקיי. זה כבר לא דמוקרטיה. זה זכותך, ואת צריכה לציין כן. עכשיו בין 1 ל-10, ציון לתאגיד. שאחד זה הכי נמוך ו-10 זה בדיוק. הכי גבוה. אוקיי, אני הייתי קצת נותנת על התוכנית הזאת 4, אם לומר את האמת. 4, יפה. כן, כן. יפה. מנגד, יש את החבר'ה, את הארגונים האלה, שהם באים ומתנגדים, אני לא אקרא כי הם הרבה, אני לא אגיד שמישהו אחד, אבל זה רבנים, ו...
עוד כמה אנשים שאני לא רוצה, כי זה המון, שבאים ואומרים, חבר'ה, אנחנו לא מוכנים, אנחנו יש מה שנקרא ארגון מחאה גדול שרץ בכל הרשתות, בכל הארץ, כבר היו באלפים מול משרד התאגיד, הם אומרים, אנחנו רוצים די. כן. אנחנו שתקנו מספיק, כן. וצריך לרדת מיד מהשידור. רוצים להשמיע את הקול שלהם, נכון? הציון בין 1 ל-10 למחאה הספציפית הזו. שהם רוצים בעצם להשמיע את הקול שלהם. ולהגיד, שזה... לא, רק תפסיק, תורידו את זה מיד מהכספים שלנו, אנחנו משלמים בערוץ 1 כספים. הרי תגיד את זה, זה לא איזה משהו פרטי. נכון, זה שאלה כולנו. נכון, אנחנו נכון, לא רוצים נכון. לממן משהו שפוגע ברגשות שלנו, של עם ישראל. מה את אומרת נכון, לאנשים האלה ב-11? נכון, אבל אני קצת אמביוולנטית פה, כי לומר את האמת, אם כל תוכן שאני ארצה שיהיה משודר ומישהו אחר לא ירצה, ואנחנו כל היום, אני קצת אגיד שאני אתן... אבל את צריכה ציון, חייבת ציון. נכון, אני אתן אולי 6.5 או 7, כי אני באמת באמת... את צריכה להגיד 6 או 7. אני אגיד 7. 7 למחאה, לארגון הזה שפועל היום, שזה הרבה ארגונים, אנחנו נקרא אותם שמותיהם, הרבה ארגונים שפועלים נגד התוכנית יהודים באים ורוצים בכל כוחה להוריד אותה מהשידור. 7 להם, לפי דברייך, ו4 לתאגיד, למנכ"ל התאגיד. כמובן, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, ובשום אדם, כל יצירה היא מבורכת, העניין זה שצריך תמיד להיזהר במי אנחנו פוגעים. נכון, אנחנו בעד סתירה, אומרים, חבר'ה, יש דברים שהם מקודשים. יש דברים שלא, בסתירה... לגמרי, התורה שלנו קדושה, קודם כל. יגידו אנשים, אבל תשמעי, בארצנו הדמוקרטית, ערוץ טלוויזיה אמור לשדר סתירה, וסתירה... זה חלק מהדמוקרטיה, מותר לה להגיד מה שהיא רוצה. אם את תתחיל להגביל ולצנזר אותה, היא כבר לא סתירה. אני חלוקה בזה. אני לא חושבת שמותר לפגוע ולצחוק על כל דבר. אני באמת, אני מאוד מאוד רגישה כלפי אחרים. אני לא חושבת שזה בסדר. אז גם פה אני כאילו... אז לכן 4 להם ו7 לארגוני המחאה. למרות שעצוב לי, כי אני אוהבת את כל עם ישראל. גם אני אוהבת את עם ישראל, ואוהבת גם את השחקנים. מאוד אוהבת את השחקנים. אני חושב שהמערכונים האחרים הם נהדרים. נכון. ואולי גם זה. הם גם מאוד מוכשרים. ללא ספק. הם מאוד מאוד מוכשרים. רק בוא נעשה את זה ככה, שעם ישראל יהיה מאוחד ולא מפוצל. לגמרי, זה המסר, שעם ישראל תמיד יהיה ביחד. מה את עושה בחיים חוץ מזה שאת בתיאטרון? מה עם משפחה, ילדים? מה אני עושה? לא, אבל יש לי חבר. אז בעזרת השם אנחנו נתחתן. בוא נאחל פה שתהיה חתונה, שיהיה פה בית. אמן, בטח שיהיה. אז למה, מה הוא מתעכב? למה? הוא לא מתעכב בכלל. זה את מתעכבת. זה כזה קאמבק מעניין. יצאנו, חזרנו, יש פה סיפור מעניין. הפסקתם? היה הפסקה? למה הייתה הפסקה? היה סיפור מעניין פשוט. התאהבנו באיזה מחנה קיץ, חזרנו לארץ, עכשיו חזרנו שוב פעם. אבל זה עכשיו קורה ברוב הגידים. אז אנחנו לקראת אירוע גדול, אבל תראי, בחתונה הבאה, אם תעשי אותה קרוב עכשיו, יהיה רק 20, 30, 40, 50 איש גג בחוץ. בוא נתפלל שלא. כן, נכון? שהקורונה תעבור מהעולם. איזה כיף, אז אנחנו בקרוב, יקום בית בישראל, של אהבת ישראל, של אחדות ישראל, שיחיל גם את התיאטרון ואת האומנות יחד עם אהבת... והכל ברוח דתית ויהודית ואהבת עם ישראל. את אומרת, בזכותך אפשר שאפשר לחבר, אפשר גם וגם. בטח. זה לא צריך עוז זה עוז זה. לא, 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 הכל אפשר בחיים. כמה אחים יש לך? זאת אחותי המהממת. תביא אותה לפה. בואי תגידי שלום. יאללה, קדימה. היא אחותך הצעירה. היא אחותי, כן, שקטנה ממני. גדול, ואני... שלום. אהלן. בואי תעמדי כאן איתנו, הנה המיקרופון שלך. התקחת להם אותה. איך קוראים לך? לי קוראים להסתכל לאיפה. לא, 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 עזבי. הם יצלמו אותנו בכל מקרה. איך קוראים לך? תמר. אני אחות של אירון. 27, 6. נכון, 27. ואת עוד לא נשואה. לא, עדיין לא. חכי לאחותך שהיא תהיה הראשונה. בדיוק, אנחנו יש סדר, אתה מבין? מה את עושה בחיים? אני מורה בבית ספר יסודי, ברמת גן. אז מה את עושה בירושלים? אני מטיילת פה היום מיטה, אבל כן, אני במקור מהמרכז. עכשיו אנחנו בעצם שואלים את רמת גן, לא את ירושלים. אנחנו עברנו לרמת גן עכשיו. גם וגם, את כל ארץ ישראל. יופי, אנחנו בעניין של, שמעת, היהודים באים, היהודים באים, סתירה, אני בטוח שהיא טובה או מצחיקה בערוץ אחד, הערוץ הציבורי שלנו, שרץ כבר הרבה זמן, והיא כבר הרבה זמן לועגת, ככה טוענים. כן. אני מודה שאני לא אין לי טלוויזיה. טוענת שיש בה רגעים שהיא לועגת על, על, על קדושת ישראל, על עם ישראל, על, על מורשת ישראל, על דברים שקדושים לנו, על הקדוש ברוך הוא, על התורה, דברים שאסור לגעת בהם. כן. מצד אחד אומר, אומר התאגיד, חבר'ה, תקשיבו, זה תאגיד, יש לו תכניות סתירה, זה סתירה, זה עם דמוקרטי, זה מדינה דמוקרטית. חלק מהקסם זה לכתוב תוכניות סתירה מקפיצות, כי זה התפקיד של סתירה, של עם שאומר הכל. וזה העניין שמותר להגיד הכל. כן. צד שני, יש פה ארגון מחאה, שאומר, חבר'ה, אתם ערוץ ציבורי, שאנחנו משלמים עליו כסף, והאגרה שלנו. בדיוק. ואתם צוחקים על הדברים שמאוד מקודשים לנו, כמו, קדושים לנו,
כמו עם ישראל, המורשת ישראל, תורת ישראל, הקדוש ברוך הוא. כן. זה פוגע בנו. אנחנו רוצים שתפסיקו עם המכונים האלה, או שתורידו את התוכנית מהטלוויזיה, מלוח השידורים שלכם. אנחנו רוצים שזה ייפסק. הייתה פה גל מחאה גדול, שבוע שעבר, הייתה פה הפגנה. רק בוואטסאפים, היסטריה. הכל, אני אדע לזה. עכשיו כן. צריך לעשות משאל עם, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים, שכל אחד יגיד לדעתו, ממש ישירות, בין 1 ל-10. מה, איך הוא מדרג קודם כל את המנכ״ל ערוץ 1, המנכ״ל התאגיד, שמתעקש להמשיך ולהגיד סטירה, זה סטירה, אנחנו משדרים הכל, אומרים הכל, מדברים על הכל בלי פחד, היהודים באים תמשיך, בין 1 ל-10 ציון למנכ״ל התאגיד. אז אני אגיד לך, אני אתחיל בזה שאני לא מכירה את מנכ״ל התאגיד, חייבת להודות, איש אבל... מקסים לך אגב. איש מקסים, איש אני מחמד. מניחה, עושה תוכניות מעולות כמו טהרן, ותוכניות נוספות שבעיניי זה כן יצירה ישראלית. בהחלט, בהחלט. אני כן אגיד שאני חושבת שהיהודים באים מהמעט שראיתי, לא ראיתי הרבה, אני לא חושבת שכל כך ראוי לראות את התוכנית הזאת, כי היא כן מבזה באיזשהו מקום את ערכי היהדות. לא הכל אגב, כמו שהיא אמרה. היו קטעים נורא נחמדים, נורא מצחיקים, אבל יש גבול מסוים שלא צריך לעבור אותו, לא בשביל דמוקרטיה לדעתי, ולא בשביל הרבה דברים אחרים. אז ציון בין 1 ל-10 עם כל הטוב והרע ביחד? 6. כן. לעומת זאת, ארגוני המחאה, שבדרך כלל שתקו, אבל הפעם הבנתי קמו בכל עם גדול, נכון. כל תרועה, ואמרו, חבר'ה, בואו באלפים, בהמונים. והיו שם רבנים, אני לא אגיד את שמותיהם, זה המון, רבנים שאני מכיר, רבנים שאני לא מכיר, הרבה ארגוני מחאה. שזה הפכו לעם אחד, ארגון מחאה אחד, ואמרו חבר'ה די, אנחנו לא רוצים יותר את התוכנית הזאת, וביקשו להורידה מיד. בגלל זה ערוץ גם שלנו. אל תצחקו עלינו יותר, זה דברים שחשובים לנו. בין 1 ל-10, תני לי ציון למחאה הספציפית הזו. אם אני מסכימה איתה או לא? ציון בין 1 ל-10. 10 מאוד מסכימה, 1 מאוד לא מסכימה. 8 מסכימה. בעיקרון, יותר מסכימה. כן. אז אמרנו כמה לתאגיד? 6 לתאגיד ו8 למחאה, שאומרת לפחות את המערכונים האלה, כן. תוציאו בדיוק. מהיהודים באים. זה יפה, יפה. כן. סימח אותי, זה המורה סיכמה את זה מאוד יפה. די דומה. גם זה התקשורת. אתם, כן. אתם בעולם מנכ״ל הזה. מנכ״ל הערוץ, האמת, היה מרצה שלי באריאל. אלדד קובלנץ. לא, נראה לי התחלף. לא. על השם אחד אחר. לא, היה מישהו שהוא אחראי, אני לא זוכרת את השם, אבל כרגע... סגל יכול להיות? לא, אז זה מזמן, כרגע זה אלדד קובלנץ. לא, אבל מרצה שלנו היה, הוא קשור איכשהו לערוץ 20. אוקיי, בכל אופן אנחנו לא נגד שום דבר, אנחנו רוצים להגיד שהמחאה הזאת כרגע לדעתכם, היא הייתה יותר חשובה, ואנחנו רוצים לציין טיפה יותר גבוה. אנחנו בעד שילוב עולמות, כל הזמן. אמן. אמן, אני התחתנת, אנחנו משפחה של שילוב עולמות. כן, הייתי בהרצאה שלכם, אגב, לא מזמן. באמת? כן, שלך ושל עדן. איזה כיף. ונהנית? בגבעת שמואל. נכון. את ההרצאה המעולה, כן. נהניתם? כן. ספרו לחברים, סתם. ברור. תודה רבה לכם מאוד. בכיף. ומה שיפה, אנחנו נבוא לחתונה, אם תזמיני. בעזרת השם. כל עם ישראל מוזמן. יש, שם יהיה אחדות של כולנו. ושיהיה לנו בעזרת השם תוכניות, שאתה ראית? הוא צודק. רק חיבור אחד, הוא צודק. יפה. תכף תדבר איתנו. בוא יישב איתנו. אתה בא בתור, תיזהר. מה שלומך יקרה, קוראים לך? אורי יואלי. אני אקצר לך את העניין, שתצא את זה מהר. אנחנו עושים פה משאל עם ישירות לעם, בלי מתווכים. שתי שאלות, בעצם שאלה אחת שהיא מפוצלת לשתיים, עם ציון. יש פה את התוכנית היהודים באים של ערוץ אחד, תאגיד השידור, משדר תוכנית כנראה אולי נהדרת, סטירה, מצחיקה, אבל שבחלק מהמכונים הם פוגעת ברגשות ישראל, במורשת ישראל, בעם ישראל, לפעמים בקדוש ברוך הוא, בתורת ישראל, והערוץ אומר, חבר'ה, סטירה לא סטירה, אנחנו מורים סטירה, סטירה מדברת על הכל, זה הקסם של הסטירה, ואנחנו ממשיכים לשדר אותה בתאגיד של ערוץ אחד, ומה זה שיש מחאה גדולה שעכשיו רצה בארץ, וכבר הייתה הפגנה גדולה שהיא הצליחה להפיק כאן בירושלים, בתאגיד, נגד התאגיד, שאומרת, חבר'ה, תפסיקו עם זה, זה פוגע בנו, תפסיקו עם התוכנית הזאת, או לפחות עם המערכונים שפוגעים בנו. תן לי ציון קודם כל בין 1 ל-10 לתאגיד או למנכ״ל התאגיד שמתעקש, שזה אולי לדעתו זה חשוב, במדינה דמוקרטית להמשיך לסדר סטירה כזאת. בין 1 ל-10. 1 זה הכי גרוע, 10 זה מחמאה הכי טובה לערוץ התאגיד. חושב שתיים. למה שתיים? כי בסוף גם אם זה סאטירה צריך גבולות מסוימים, לא צוחקים על הכל, וגם לא צוחקים, כאילו גם אם צוחקים אז ברמה מסוימת. זאת אומרת יש דברים, יש פרות קדושות שלא נוגעים בהם. כן. אוקיי, אומרת המחאה שהיא מורכבת מהרבה אנשים, אני לא אגיד עכשיו את הארגונים שלה, והמון רבנים שאני לא אגיד קריאה בשמותיהם, אבל יש פה מחאה כללית שהגיעה באלפים למול משרדי התאגיד, ואמרו חבר'ה עד כאן,
לא לצחוק יותר, זה פוגע בנו. כמה אתה נותן לי בין 1 ל-10? כמה אני מסכים לזה? כן. 1 הכי לא מסכים, 10 הכי מסכים. 10 מסכים, כי הם בסוף הם באים להגיד את הדעה שלהם. אז 10 לתאגיד, לא, סליחה, 2 לתאגיד, ו10 להפגנה שנגד התאגיד. כן. כי אומרים, חבר'ה, זה ערוץ שהוא ערוץ ציבורי. זה לא, אנחנו משלמים כסף לערוץ הציבורי שבא נגדנו. אנחנו רוצים להפסיק אותו. אתה אומר 10, צודקים לגמרי. כן. יפה, איך, מה שמך? אורי יואלי. אורי, אמרת לי, מה אתה עושה בחיים? אני תלמיד כיתה י"א, עולה ל-י"ב. בן כמה? בן 17. אוטוטו 8, אתה תוכל להצביע שנה בבחירות. אם יהיו בחירות עוד מעט תיזהר, אם זה יידחק קצת, תוכל להצביע. לא, עזרת השם לא יהיו בחירות. עזרת השם, מה אתה אומר? יהיו בחירות? אתה אומר שלא יהיו? שלא יהיו. יש כבר קולות של פשרה, אתה אומר. כן, צריך להתאחד. כן, אה? כן. מרגיש שאין איחוד בעם לפעמים? כן. מה אתה אומר על ההפגנות נגד ראש הממשלה בבלפור? אתה לא הולך לשם. לא, לא. למה? כי בסוף הוא עושה הרבה דברים טובים למדינת ישראל. לא כל מה שהוא עושה זה נכון, אבל בסוף הוא מוביל פה את כל המאבק נגד הקורונה בצורה מאוד טובה, ובסוף הם סתם כאילו, אין להם איזה באמת דעה נגד ביבי, כאילו אין להם איזה משהו נגד ביבי באמת. זה רק לא ביבי. זה רק לא ביבי, אין איזה אלטרנטיבה אחרת נגיד. הם לא באים ואומרים, כן, יש לנו נציג אחר יותר טוב. אבל יש אנשים שזועקים על הכאב של הפרנסה, על הכלכלה, על המצב. את המצב של קורונה. של הקורונה יש בכל העולם. כל העולם מתמודד עם זה וכולם זה נופל עליהם. ובסוף נותנים פה מענקים, מנסים כמה שיותר לעזור לציבור. בסוף אין, כן. אף אחד למעלה לא רוצה לפגוע בציבור. אבל אתה אומר, זה מה שזה כלל עולמי. כן. אין כרגע, והעניין הוא להתאחד ולא להפגין ולא להפסיק ולא לצרוח, אלא לעשות איחוד, איחוד. כן, ודווקא בזמן כזה להיות מאוחדים, פחות להתפלג, כן. יפה. יקירי, אני מסכים איתך, אתה מוזמן לעבור פה תמיד בירושלים. מה אתה עושה? אתה ירושלמי אמיתי, אה? לא, אני לא ירושלמי. אז אתה נראה ירושלמי, מאיפה אתה? אני מטל מנשה, צפון השומרון. אז מה אתה עושה פה? אני באתי להסתובב, חברים. מה אתה מסתובב? בירושלים ככה סתם, מה אתה חפש? אתה בשופינג? עיר יפה. עיר הכי יפה. הכי, הכי, הכי יפה. כן. הכי כיף להגיע לפה. טוב, אני לא עושה לך בעיה, תמשיך להסתובב. תזכור, אתה יכול לסגור להצבעה 2 לתאגיד 10 למחאה. אני צריך לזכור מה אמרו עד עכשיו, היינו אחת שדיברה איתנו פה ואמרה 8 למחאה ו6 לתאגיד, נכון? אני צודק? ואחת אמרה 4 לתאגיד ו7 למחאה. צריך לזכור את כל זה, אנחנו כמובן בסוף נשקלל את כל הציונים של כולם, עם כל ההצבעות של כולם, ובסוף השידור נתן לכם התוצאה המשוקללת הכללית, תוצאה סופית, סופית, ותדע בסוף מי זכה, מי יותר וכמה קיבל כל אחד, המחאה או התאגיד, אבל זה בסוף השידור. תודה רבה לך שהיית איתנו, כל הכבוד, תמשיך לבלות פה בירושלים, יש פה כבר עוד אחד שכבר צועק ורוצה לדבר כבר לפני שהתחלנו את התוכנית, ואנחנו נתן לו לדבר כמו איש יקר. מה שלומך יקירי, שמך בישראל? אליהו הילו מטירת הכרמל. מול המיקרופון. אליהו הילו מטירת הכרמל. אה, טירת הכרמל, אני מכיר בקרוב, מה שלומך, איזה קיר, אחלה מקום. אני הייתי שם הרבה פעמים, גם הופעתי שם כמה פעמים. שנות ה-80 שלנו, משם אנחנו צריכים להתחיל. וואי, וואי, וואי. מה יש לך, חביב? מה אתה עושה בחיים? אני עכשיו זקן. מה, אתה לא נראה זקן, אתה נראה צעיר, אתה רזה צעיר. אתה צעיר. זה, אני זוכר שפעם אמרו לי שהשמרנים הם לא פיקחים. הם? בוטים. הם בוטים, אה? הם, האינטליגנציה שלהם לא עוברת את הגובה של הדשא. לא, זה טעות, זה טעות, זה טעות. זה טעות. עכשיו, תגיד לי, איך ייתכן דבר כזה? כן. פשוט זה העניין של שאלה או העניין של סיפור. כן. אבא שלי אומר שכשהכניסו את אברהם אבינו לכבשן, נכון? למה כתוב לנו שהוא והתהלך בכבשן? בשביל מה המילה מיותרת הזאת? אז מה התשובה? תגיד את התשובה. אז אבא שלי אומר כזה בצחוק, הכניסו אותו כמו פיצה. אוי ואבוי. נכנס והוציא אותו והוא יצא בצבע הזה. הוא יצא בצבע הזה, אתה רואה? לא שחור, לא לבן, לא סוג א', לא סוג ב', הצבע הזה. יוצא מדינות ערב. מה זה יוצא מדינות ערב? מה זה? סוג ב'. חס ושלום. לא, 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 אני סוג ב', אני רוצה להגיד שאני סוג ב', אתה יודע למה? למה? חס ושלום. שנייה, שנייה. אתה תהנה מזה כשנגיד סוג ב'. מה ידידנו בן חיים אמר? ישראל הראשונה וישראל? השנייה. משם מתחילים העניינים. אז אני אומר, אנחנו סוג ב'. למה אני סוג ב'? הסוג א' צריך לייצר את עצמו, נכון? כן, כן. הסוג ב' כבר בא מיוצר, נכון? נכון. אז אנחנו כבר מיוצרים. אז אבא שלי אמר תמיד, יוצאי מדינות ערב הם אורגינליים שיכולים להיות מזויפים כמו אמיר פרץ. והוא אמר
לא יודע איך הוא יגיד איזה סוג א', יוצא מדינות אירופה, הם מזויפים שלא יכולים להיות אורגינליים. איך יוצא דבר כזה? הם הקימו את המדינה היום, אין אף אחד מהם. אז אבא שלי, עליו השלום, אמר לי, אליהו אילו, אתם צריכים לייצר בובה. אמרתי לו, אבא, אנחנו לא כאלה פיקחים. הוא אומר לי, עתיד, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, אתם תייצרו בובה שהשם שלה ביבי, עם כל הכבוד לביבי. וביבי ילחם בשבילכם, שתוכלו להגיע לאותה רמה, סוג א' וסוג ב' ביחד. אוקיי, עכשיו אני חושב לך שאלה לא קשורה? לכל מה שאתה רוצה, תשאל, כי אני באתי במצב... אליהו אליה, אני רוצה לשאול לך שאלה. קודם כל שאלה, מה אתה עושה בחיים, אתה יכול להגיד לי? פנסיה? אני בפנסיה עכשיו, אבל אני עובד מדי פעם, יש פה ושם. מה עבדת בעברך? בעברה הייתי גנן. יפה. מרכיב מערכות השקיה בגואטמלה. שאלה שנייה. גואטמלה הייתי שם, הייתי שם. שאלה שנייה, תקשיב טוב. היית בגואטמלה? טיילתי שם, טיילתי פעם, כשהייתי צעיר. וכמה שנים? לא, לפני 10 שנים. לא 10, יותר, 17 שנה. הייתי עוד שם, אפילו את בנט ראיתי שם. לא נפגשנו, הייתי שם. הייתי מופתע ממנו. תקשיב רגע, תקשיב לי משהו אמיתי. התברר שיש לנו אנשים שמתביישים להיות... אליהו אלי, עזוב אותך. הזנבות של הליכוד. תקשיב רגע. אני סוג ב' ואנשים לא רוצים להיות זנב שלי. אז הוא מקים לו את, איך קוראים לו, ימינה. אליהו אלי, שאלה פשוטה. ראית את התוכנית היהודים באים, היהודים באים? תגיד לי, לא ראית? איפה הם הביאו את הדבר הזה? ערוץ אחד. כמה אתה נותן בציון לאחד בן 10 לערוץ אחד, לערוץ התאגיד, על זה שמשדרים את זה? תראה, תסתכל. כשלי סיפרו את זה, שיש תוכנית כזאת, רצתי לראות אותה, איזה יפה. אבל עכשיו בתקופה האחרונה, הם אמרו, אנחנו כבר מנגחים את כל העולם. תבין, זה כבר לא נהיה יומור וסתירה. לא, זה כבר נהיה התנגחות. לא רק עם הסוג ב', שהסוג א' מתנגח עם הסוג... הם כבר מתנגחים עם הקדוש ברוך הוא. אז תן לי ציון בין 1 ל-10 למנכ"ל התאגיד שמשדר את התוכנית הזאת. 1 זה הכי פחות טוב. קודם כל אני הייתי מעלים אותו עיניים שלי, לא נתן לו להישאר שנייה אחת, אני משלם בשביל שהם ילכלכו על הקדוש ברוך הוא שלי, למה מה קרה? מי אלה? רגע, אני אשאל אותך בינינו. מי אלה? מאיפה הם באו? אז אתה נותן לו 1? מאיפה הביאו אותם? אליהו לי, אתה נותן לו 1? 0. 0. ואתה נותן לו למחאה שיצא נגד זה ואמרה להוריד מיד את הדבר הזה. עיניים שלי. פעם מישהו שאל אותי, למה אתם, הליכודניקים, לא יוצאים להפגנה? הנה, יצאו. מתי אתה יוצא להפגנה? כשכואב לך. אנחנו לא כואב לנו, העיניים שלי. אבל כאב להם. תסתכל. אלה, הכתפיים האלה, תראה איזה ארוכים. פה סבלנו את האשכנזים השמאלנים. את הערבים השמאלנים, את האתיופים השמאלנים, את כל אלה סבלנו אנחנו יוצאי מדינות ערב. אז על הכתפיים שלנו עומד הכל. הליכוד מה זה? אז הם מתביישים. בנט מתבייש להיות מחובר אלינו. למה? כי הוא אשכנזי. למה אתה לא מתחבר אלינו? לא. עד שלא יהיה לו 35 מנדטים כמו הסוג ב', הוא יתנגח איתנו. אבל אתה ימין אח שלי. אבל אתה רק יכול לענות לי על הסיפור של כמה אתה נותן למחאה שנתנגדת שיוריד את המערכונים האלה של היהודים באים ש... אבל אנחנו לא אשם מחאות, העיניים שלי. תן לי ציון, אז תגיד. לא יוצא, אנחנו יוצאים רק לטייל, אין לנו מה לעשות. תן לי רק ציון. בטח זה 100, כי אנחנו אף פעם לא יצאנו. אז 100, 10. פעם אחרונה שיצאתי, היה בזמנו שלהם, כהנה וכל, באנו לפה לירושלים, איך שבאתי עם הדגל, 200 שוטרים שברו לי את העצמות. היום אני כזה מבסוט, אני יכול ללכת עם הדגל. מודרניזציה! דמוקרטיה! על זה אנחנו נלחמים, אח שלי, אנחנו נלחמים על כלום. ההורים שלי באו ממדינה דיקטטורית. הם היו צריכים לסבול את הסוג הלבן. 70 שנה סבלנו אותם. אתה יודע מה? אני אתן לך סיפור יותר מעניין. תאר לך אם אנחנו, ההורים שלנו, יוצאי מדינות ערב. אבא שלי יש לו 4-6 ילדים, היה מחליט, אומר לנו, תשמעו, אתם עבריינים, קחו נשק, עוד כמה משפחות ותעלו להשתלט עליו. יענו, אם היינו עכשיו, אנחנו עושים את זה בדרך אגרסיבית כמוהם, דיראון עולם, נכון? אז אתה צריך לזכור, לראות כמה הסקנים שלנו יוצאי מדינות ערב, כמה הם אמרו, איזה יופי, תשבו בשקט אחרי 70 שנה. אתם תשבו פה, אנשים יסתכלו עליכם, ערוץ 20, אתם תוכלו לדבר, תוכלו להגיד הכל. שמח, תקופה טובה.
בטח אני שמח, על כל רגע אני שמח. מלפעמים 70 שנה לא היינו שמחים. היום אנחנו שמחים. אנחנו לא באים כגזענות. אנחנו לא גזענים. להפך, אנחנו שמחים שהיום הם מתפוררים. מהעבודה לא נשאר כלום. נשאר משהו מהעבודה? לא. אין עבודה. ההפלגה נעלמה. מרץ, נשאר משהו ממרץ? קצת, קצת. איפה כולם? איפה כולם? איפה הם? לא יודע, נעלמו. ביבי העלים אותם. למה? לא. כי היופי אצל יוצאי מדינות ערב מכבדים את המנהיג. לא עורפים ראשים של מנהיגים. אנחנו, אין לנו את הבגידה הזאת. אין בגידה. אף פעם אסור לנו. אצלנו אחד בוגד, דיראון העולם הוא נמצא. יקירי, כאשר כולם מצביעים על המעיניים שלי. הבאת לי אחלה ציונים. 10 למחאה ואפס לתאגיד. בדיוק. כי אתה אומר, מערכונים נגד קדוש ברוך הוא ועם ישראל לא יהיה ולא יקרו. לא יהיה, תראה. סבנו שצחקו עלינו. עכשיו מפסיק. עכשיו זה הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא, עד איפה הם רוצים להגיע? מה קרה? רגע, רגע, מה, הם אין להם שורשים? הם לא רוצים שורשים? לא, אין להם שורשים, הם לא מוכנים. סאטירה זה סאטירה, סאטירה צוחקים על הכל, סאטירה מדברים על הכל, אין פה, אם אתה מגביל אותה... למה לא תדברו על מוחמד? בואו נראה אתכם גברים, יש לכם, בבקשה, תדברו עליו, נראה מה יהיה לכם. תלכו שם ברמאללה, לא, אני אומר, אני לא יודע מה יהיה, אבל אני יודע, שילכו ברמאללה, שם יתנו, ידברו על מוחמד, איך הם אומרים? סלי על נבי. صلي على النبي كي تصخوك عمر تتبلل للنبي ولا يعذرك صلي على النبي قال متى طب شيش لهم عربيين على مين يتقعد بهم اري ما هم اسوا افردوا مشول هم موسيقى ايش موسيقى ده طيب هم افرد ومشول افردوا اتانا مع العربيين ומשלו עלינו, לא רק שהפרידו אותנו בינינו וביניהם, הסוג א' והסוג ב', שכשיצרו את עצמם באירופה קיבלו סתירה של 6 מיליון. באו לייצר את עצמם פה, אחרי 70 שנה קיבלו עוד סתירה, נכון? היום אנחנו כבר מאוזנים, נכון? כמה יש לנו? 40 מנדטים? למה זה אנחנו והם? אנחנו עם ישראל, אנחנו עם אחד, למה אתה כל הזמן... אז יבואו ויוכיחו לי, העיניים שלי, 70 שנה חיכיתי שהם יבואו והם באים בנגד, למה? הם יבואו, מה זה הם, מה זה אנחנו והם, למה... אז אני אסביר לך, אני אסביר לך, אנחנו חיכינו לרגע הזה שיהיה לנו מדינה ואנחנו ביחד, אבל אני חושב לצערי קראתי באיזשהו מקום ששורפי האסמים בזמן ההוא זה היו גם כן אשכנזים. הבנתי. ככה אמרו לך. ככה אמרו לי. אמרו לי כשהקורונה הגיעה, הגיעה יוצא מדינות ערב. אבל היא התהפכה כבר להיות אשכנזים. אליהו לי, אתה היית מקסים, תודה רבה שדיברת. בוא עוד פעם, אני רוצה לדבר איתך, אתה איש מעניין. תודה רבה לך, אנחנו חוזרים את הפרסמות, פה פרסמות קצת, יש לו פרסמות, ואחרי זה חוזרים לעוד שקלולות ציונים, אנחנו נשקל את הכל בסוף, יהיה בסוף ציון כללי, עם מי ניצח וכמה קיבל את כל אחד, משאל עם, אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. חזרתם אלינו ערוץ 20 כאן במדרחוב בירושלים, אנחנו היום משאל עם, כמו תמיד שואלים את העם, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים, ישירות לב אל לב, לדעת מה הם חושבים. הנושא שלנו היום נושא מאוד מעניין, בנושא היהודים באים של התאגיד, ערוץ 1, רשות השידור. התאגיד משודר תוכנית מצחיקה, אולי מענה, משעשת, אבל הסאטירה פעם נוקבת וקשה, שנטענת שהיא טוענת ופוגעת גם ברגשות של מסורת, מורשת, קדוש ברוך הוא, תורת ישראל, והרבה אנשים מרגישים שהדבר הזה כבר עבר גבול ופוגע בהם מאוד. אנחנו רוצים לראות, לשאול את העם מה הם חושבים. מצד אחד סאטירה, זה חשוב לצחוק, לדבר, זה חלק מהדמוקרטיה. מצד שני, לשמוע מה חושבים על אלה שחושבים שזה לא נכון וצריך להוריד את זה מתכנים של ערוץ ציבורי. והמחאה הזאת חזקה וגדלה מיום ליום. בעד מי אנחנו, בעד מי אנחנו מצביעים, למי יותר, למי פחות. איתי עכשיו אבי, מה שלומך? בסדר, מה שלומכם? בסדר גמור, צדיק. מה אתה עושה בחיים? אני עובד כמאבטח במוזיאון. באיפה? מאבטח, במעברים. במעברים? איזה מעברים? בסובב ירושלים. הבנתי, יפה. אתה בטח שמעת על התוכנית, היהודים באים, היהודים באים בערוץ אחד. כן. ערוץ תאגיד, הערוץ הציבורי. יצא לי לראות את התוכנית בקטנה. מצד אחד, תוכנית נהדרת, סאטירה אמיתית, נוקבת, כמו שמדינה בדמוקרטיה צריכה לעשות. יש פה מנכ"ל הערוץ אלדד שאומר, חבר'ה, זה סאטירה משובחת, זה בסדר שהיא מקפיצה אנשים ומרגיזה אנשים, כי זה תפקידה של סאטירה. מצד שני, מחאה גדולה של אנשים אומרים, חבר'ה, עד כאן.
תצחקו, אבל לא על, לא על מורשת ישראל, לא על קדושת ישראל, לא על תורת ישראל, לא על הקדוש ברוך הוא. יצאו כל מיני רבנים, אני לא אקרא את שמותם, כל מיני ארגונים, התאחדו, ושבוע שעבר הייתה הפגנה גדולה מול ערוץ אחד, מול המשרדים. תן לי ציון בין 1 ל-10 לתאגיד שמתעקשת לתת סאטירה טובה בעם ישראל. אני הייתי נותן לו ציון אפילו 1, מהסיבה הזאת דווקא אני שבא מרקע חילוני לגמרי, ואפילו לא מסורתי אפילו, ממש לא, אבל כשאני רואה את הכאב ואת היחס כלפי אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה יחסית, שזה מדינת היהודים, ובכל זאת אחוז גבוה, לפי דעתי מעל 40-50% פה מהעם שהוא דתי, מסורתי, שזה כן מפריע לו, שזה כן כואב לו, ולעשות דווקא, אני חושב שזה מיותר, אין צורך בזה. גם אם זה משעשע ויפה, אבל יש מה שנקרא קווים אדומים. דבר שפוגע בהיבט, באוכלוסייה, אם זה היה פוגע ב10 אנשים מתוך ה8 מיליון, אז הייתי אומר ניחא, אוקיי, אז שיתאפקו. אבל הפגיעה פה היא באחוז גבוה מאוד של אוכלוסייה, ואפילו גם ביהודים בעולם, יהודים דתיים בעולם, שרואים את זה פה, אומרים מה, בעצם זה מדינת היהודים, צריך כן להתחשב בזה, ואין דבר כזה סתירה בכל תחום. כמו שניקח דוגמה בענייני השואה, שהרבה אנשים מנסים בקטנה, ואז עוצרים את זה במיידית, כי זה מה שנקרא סדין אדום. אותו דבר פה. מיליונים ישראלים פה שחיים את זה, ואוהבים את, ובעצם מקדשים את התורה, ומאמינים בזה ב100%, וזה לגיטימי וזה מקובל. אז לבוא ולעשות דווקא ולהכעיס, זה מיותר בעצם. מה? כדי מה? כדי שאחוז מסוים ייהנה וימחק כפיים מזה? אז אחד אתה נותן לזה? כן, הייתי אומר אחד. וכמה אתה נותן למחאה שהתארגנה פה ואמרה, חבר'ה, הרבה אנשים, זה הרבה ארגונים, אני לא אקרא את שמותם כרגע, זה הם רבים וטובים, כמה אתה נותן להם על המחאה הזאת שאומרת, די להפסיק? אפילו הייתי נותן להם ציון גבוה מאוד, אפילו 10, ומהסיבה שהם מוציאים את ה... בעצם את ה... הם אומרים פה את האמירה שלהם, שהיא חד משמעית, שזה כואב לנו, וזה פוגע בנו, וזה כן ממש מחלחל בנו, אז בהחלט זה לגיטימי. הם אומרים את דבר אחד, חבר'ה, זה בערוץ ציבורי שגם שלנו. ואתם משדרים משהו נגדנו, אנחנו משלמים לו. מקובל עליי לחלוטין, ולפי דעתי ציון גבוה, כמו שאתה אומר, הוא רוצה לתפוס בערוץ 11, הוא רוצה לראות בתאגיד, אבל הוא לא רוצה לראות דברים שפוגעים בו, בדברים שהוא מאמין בהם בצורה. מצד אחד, אגיד לך ערוץ אחד, מלכה התאגיד, עכשיו אני, כל מי שיפגע בו, אני לא אשדר תוכנית, עכשיו פעם אני אשדר משהו, אז זה יפגע בזה, וזה יפגע בזה, זה דמוקרטיה, אנחנו עושים מה שאנחנו לא רוצים. לא. מדברים, זה... סתירה זה חלק מהעניין של לעורר, להקפיץ, אולי גם להצבן, לא. זה הסתירה. זה לא מקובל עליי מהסיבה שהאחוז גבוה, אני הדגשתי את זה בהתחלה, של... ממש גבוה מאוד שחיים כאן, מהשמונה מיליון איתנו, פוגע בהם בממש עמק נשמתם. וזכותם המלאה, ואני חושב שצריך לבוא פה ולהתחשב. כמו שאמרנו בהתחלה, זה לא דבר שפוגע ב10 אנשים או ב8 אנשים. זה פוגע בפשוט רוב העם, אפשר להגיד. למרות שאני בא מרקע אחר לגמרי, אבל בהחלט צריך להגיש פה את האיפוק הזה ולהתחשב, והסתירה היא לא... הכל. לא הכל, יש גבול, גם שם יש גבול. יש, בהחלט. אני מסכם את דבריך, אבי, אתה אומר ככה, 10 למחאה ו1 לתאגיד. בדיוק, בזה שמתעקשים בעצם בכל זאת, ולהגיד לא, אנחנו פה ליברלים, וזה חופש דעה וחופש אבל זה, יש גבול. אבל זה לא מקובל עליי בשום אופן. יש גבול לכל דבר, תודה רבה לך, יפה מאוד. רשמנו את התוצאה, אנחנו גם נשקלט את הכל בסוף, נתן תוצאה סופית לכל אלה שהתארינו כאן ובכלל, ונביא תוצאה סופית כמה קיבל כל אחד, ומי ניצח את העניין. תודה רבה לך מעומק הלב. כל הכבוד. וכבר איתנו גברת חדשה שרוצה מאוד לדבר ולהביע את דעתה גם כן כאן בירושלים. שלום לך, שמך בישראל. שלום, אני עטרה. עטרה, איזה שם יפה. עטרה, מה את עושה בחיים? האמת היא שכרגע כלום, והייתי מורה 4 שנים, ועכשיו אני ככה, כל התקופה, כל השנה האחרונה של הקורונה ככה, הביאה אותי ככה לחשוב מחדש מה אני עושה. אז יכול להיות שלא תהיה יותר מורה יותר? תפסיק להיות מורה? אני פתוחה האמת לשינויים, כרגע במערכת החינוך הרשמית, כרגע לא. אוקיי, ואיך... פשוט מרגישה שאני מאמינה בהרבה דברים אחרים שהם לא בתוך מערכת החינוך ו... למשל, איזה דברים? להוציא ציונים מכל המערכת, מבחנים, לראות ילד כאיך הוא במתמטיקה, אנגלית, חשבון, לא יודעת מה, כל המקצועות האלה. לשים אותו במספר, שלא יהיה בתור במספר. לשים אותו במוצא של זה, פשוט כאילו... לבוא לבית ספר שלילד כיף פשוט ליצור ולעשות את הדברים שהוא אוהב. אני אבל הולך עכשיו לשים אותך בתור מספר. מה זה? אני הולך לשים אותך עכשיו בתור מספר.
בתור מספר, למה? כן. כי זה שאלות של ציונים, אנחנו במשל עם, אנחנו רוצים לבוא עם ציון, והציון זה מספר. אני חושב שלא ירגיז אותך, אתה רואה. לא ירגיז אותי, אבל... אנחנו מדברים על מספרים כאלה, אנחנו פה מדברים על התוכנית היהודים באים בערוץ התאגיד. כן. ויש אנשים שבעד ונגד אומרים, התאגיד ומנכ"ל התאגיד, סאטירה נפלאה, שמה לעשות את סאטירה שמרגיזה אנשים, אבל זאת דמוקרטיה, זה תפקידה של סאטירה, לעורר, להקפיץ. אנחנו מדברים כאן תוכנית נהדרת עם שחקנים מופלאים, נהדרת פשוט שמדברת על הכל, וגם חלק מהמחולים שלה מדברים על קדוש ברוך הוא, על תורת ישראל, על מורשת ישראל. כמובן שהדברים האלה מאוד לפעמים שצוחקים עליהם, פוגעים בהמון רגשות של הרבה יהודים אחרים, ישראלים שאומרים שעד כאן סאטירה, אבל לא לפגוע בדברים האלה. זה ערוץ סיפורי שגם שלנו, הדבר הזה פוגע ברגשותנו. הייתה מחאה, ארגון מחאה גדול שאמר, הפסיקו, הורידו את זה מיד מן השידור שלכם בתאגיד. אנחנו רוצים שתתני עכשיו את הציון, אפופו מספר, בין 1 ל-10 לתאגיד, למנכ"ל התאגיד, אלדד קובלנץ, ואחרי זה נעבור ונתן ציון לארגון המחאה. ציון באיזה מובן, לא כך הבנתי. 10, שאת אומרת, חבר'ה, התאגיד הזה נפלא. 10 זה אומר שזה מצוין, התאגיד, ואחד זה... תמשיכו עם התוכנית, ותמשיכו לעשות סאטירה, okay. וזה תפקידה, וזה דמוקרטיה והכל. ואחד, שזה הכי גרוע, אני לא רוצה לראות, התוכנית הזאת לא טובה, לא מצדדת בזה שאתם פוגעים ברגשות של אנשים, שזה העם ישראל, זה הלב של ישראל, זה תורת ישראל, קדוש ברוך הוא, מורשת ישראל. בין 1 ל-10, מה את נמצאת? אז זהו, אני באמת כאילו עם רקע דתי, כך שיש לי ממש... כיום אני לא מגדירה את עצמי דתייה או לא דתייה, ואת האמת שלא ראיתי את התוכנית הזאת. ממש רק שמעתי את המחאה, ממש שמעתי לא מזמן, קראתי גם איזה פוסט בפייסבוק שמדבר על התוכנית, ובאמת כאילו, גם ממך אני שומעת שזה ממש תוכנית שלא ראויה. לא, אני לא אמרתי את זה. לא ממך, בעצם אני שומעת את זה מאנשים. את בגלל שאמרתי, לא אמרתי את זה. לא אמרת כלום, אבל אני שומעת מהרבה אנשים שהתוכנית הזאת לא ראויה ככה, שפוגעת ברגשות של דתיים. אני בכלל סוברת שכל דבר שפוגע במישהו אחר, זאת אומרת, עם כל הקומדיה והסאטירה וכל זה שכאילו, עכשיו אנחנו גם בתקופה שצריכים קצת... קצת פנאי, קצת לצחוק, קצת כאילו, קצת מעבר לקובץ שיש עכשיו, בכלל, באופן כללי, גם בפוליטיקה, גם ב... גם בכלל, כל הקורונה, אז באמת צריך כאילו תוכניות הוא חמוד, ש... חמוד, תראית שהוא חמוד. מתוק, אתה רוצה להגיד שלום? תכף תורך. רוצה להגיד שלום? סוזי. כל הכבוד, תמשיך את לה, דיברת נפלא, כן. אז אני אומרת, כאילו, כן, אנחנו כן צריכים תוכניות בפריים טיים שבאמת כאילו גורמות לנו להשתעשע, לצחוק, לצאת מהרצינות, לצאת מהכובד. אבל אני חושבת שבאמת ברגע שזה נוגע למקום של בן אדם ש... אני לא יודעת כמה אחוזים מהמדינה הם דתיים, או אפילו לא דתיים, אפילו קרובים למסורת, או אפילו שתורת ישראל חשובה להם, אני חושבת שזה לא ראוי. אז 1 ל-10, כמה נותנים לתאגיד? אני חושבת ש-0. 0 לתאגיד. אני חושבת שסדרה כזאת... ולמחאה שאומרת להוריד את זה מיד? מחאה, 10. 10, ממש, עד כדי כך. כן, כי אני חושבת ש... את לגמרי מחאה, את אומרת שצריך להוריד את זה מיד. כן, אני חושבת שמשהו שהוא... משהו שהוא לא מתאים, משהו שהוא לא... שהוא פוגע, שוב, פוגע במישהו. גם אם כאילו, גם סתם, אני למשל כותבת בפייסבוק. וכשאני כותבת, אני כותבת כאילו לעצמי. עכשיו, אני יכולה לכתוב על מלא נושאים. ויש אנשים שנושא מסוים, נגיד, לא יודעת, כאילו, לקח אותם נורא, לקח את ה... מישהו קרא אותי בעצם, ולא יודעת, משהו במה שכתבתי, פגע בו. או לא יודעת, זה הזכיר לו משהו, זה okay. איזשהו טריגר מסוים שזה okay. נתן לו. כן. Okay. ואני עם כל הכבוד שלי לרצון שלי להעביר מסר, או באמת כאילו לעשות עם הכתיבה שלי את מה שאני מרגישה של זה, לשחרר את זה לקוראים שלי. אם זה פגע מישהו, עד כאן. אם זה פוגע, אני יכולה פשוט להוריד את הפוסט ו... אבל פה עוד פעם, זה לא תפקיד, זה משהו שרגיל לחשמי, זה סאטירה, זה דמוקרטיה, זה לא משהו אישי, זה משהו כללי, וזה תפקיד של סאטירה. לכתוב, זה מערכונים, זה שחקנים נהדרים, זה חלק מהעניין, מותר לסאטירה, אם תגבילי ותצנזרי אותה, זה כבר לא סאטירה. נכון, אני אגיד לך שוב, אני לא רואה דברים כאלה, כך שפשוט כאילו... גם אני לא. אני לא מרגישה שזה כרגע, עכשיו אני לא אעביר בשלט טלוויזיה ויגיד אני אראה או לא אראה. פשוט אני לא רואה תוכניות כאלה. אבל את אמרת רגע... אני כן מרגישה שדווקא מהמקום שלא ראיתי, ודווקא מהמקום ששמעתי על זה,
ולעמוד מהצד ולהגיד... מתחברת למחאה יותר מאשר להראות. כן, כן. אז 10 למחאה ו-0 לערוץ רשות השידור, לדעתך, לתאגיד. אנחנו מודים לך, אנחנו נרשום את זה. אני מודה לך, תודה. מאחל לך להמשיך למצוא מקצוע חדש. תודה. ושתהנים בפרנסה טובה. ואנחנו עכשיו עוברים לפרסומות, ואחרי הפרסומות נחזור לפה עם עוד שאלות ועוד שקלול. תודה רבה. ובסוף נגיד את הסוד סופיות. מעניין יהיה, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20, כאן במדרחוב בירושלים, משאל עם ישירות לב ולב, שואלים ישירות, לא דרך מתווכים, מה דעתם על הנושא שלנו היום, היהודים באים בתאגיד ערוץ 1, האם אנחנו בעד או נגד, האם התאגיד עושה דבר נכון ומשדר סאטירה טובה ומשובחת, וזה חשוב ואסור לעצור אותה, או אנחנו בעד המחאה שאומרת לו, אחלה תאגיד, אחלה סאטירה, אבל עד גבול מסוים, לא לפגוע ברגשות ישראל, לא במורשת ישראל, לא בתורת ישראל, בציונות, בקדוש ברוך הוא, שם אנחנו לא רוצים לפגוע. ציונים בין 1 ל-10 לכל אחד ואחד, בסוף יש שקלול סופי של המשאל העם. אני כאן עם אושרי, מה שלומך? ברוך השם. ירושלמי? תל אביבי. אז מה אתה עושה פה? אני לומד פה נהיגה. פה נהיגה דווקא? למה לא בתל אביב? כי התחלתי פה, יש פה מקום חדש לנהיגה, שקוראים לזה VR Drive. יותר טוב פה. שהוא... מבוסס על סימולטור. אתה אוהב את זה. לטסט. אז אתה בא כל פעם לירושלים ללמוד נהיגה. כן. מה אתה עושה בחיים? כרגע אני בגלל המצב אני לא עובד. מה עבדת בעבר? עבדתי בתור קופאי וגם סדרן ו... ביקורת. אוקיי, יפה. אתה מכיר את הסדרה יהודים באים, יהודים באים בערוץ התאגיד? כן, ראיתי, אני רואה קצת פה ושם מרחונים. איך? יפה? מצחיק? מצחיק, אבל זה קצת כאילו... מה נגיד שזה קצת, אני מרגיש שזה כאילו פוגע קצת בעם, כאילו צוחקים על קצת, יש להם הומור קצת. אבל זה, סאטירה צריכה להצחיק ולפגוע, אתה יודע, אם לא... גם ארץ נהדרת לפעמים מצחיקה ופוגעת. כן, אבל את האמת, כאילו, בגלל המצב אני מעדיף שזה, מצד שני זה עוזר לנו לעם לשכוח מהמצב. יופי. הרי בשביל לעבור את המצב צריך גם... הומור, הומור, הומור. טוב, אז מה אתה אומר, בין 1 ל-10 ציון לתאגיד שמשדר את היהודים באים וממשיך להצחיק את העם ולא מפסיק? 10 לתאגיד. כן. מה אתה אומר על המחאה שאומרת, חבר'ה, אחלה, תצחיקו, הכל טוב ויפה, אבל תקשיבו, יש גם גבול, מה מותר לצחוק? אנחנו התאגדנו כאן, אתם, זה ערוץ ציבורי של כולנו, אתם פוגעים בנו ברגשות שלנו, כי אתם צוחקים על תורת ישראל, הקדוש ברוך הוא, זה קשור בנו, אנחנו נפגעים. לא, אז אמרת 10 לתאגיד, לא הבנת כנראה. תאגיד, זה אומר אלה שלא להקשיב, להשאיר, להמשיך עם הסאטירה ולשדר כל מיני מערכונים שיעשו מה שהם רוצים. לא, זה נגיד 5, אבל... זה 5. המחאה 10, אתה אומר. המחאה 10, כי זה... המחאה 10, שאומרת להפסיק עם הפגיעה בקדוש ברוך הוא ובתורה, שהמערכונים יהיו מצונזרים. אם אתם ביחד מיוחסים לעם, כאילו מתייחסים לעם שלנו, אז אתם צריכים לשתף, כאילו, לכבד את העם וגם את האלוהים גם, שכאילו... אז אתה אומר 5 לתאגיד שמשדר את זה, ו10 למחאה שמונעת ומבקשת להפסיק עם התוכנית הזאת. כן. ממש. צריך לך להגיד לך אנשים, אבל שמע, אתה רוצה לצחוק, אתה רוצה סאטירה. סאטירה זה, מה אתה, תעשה עכשיו צנזורה בסאטירה, זה לא יהיה מצחיק. אם אתה מצנזר אותנו, זה כבר ממשלות, ממשלים אפלים, לא פה בארץ, זה דמוקרטיה, כולם יכולים להגיד משהו, לעשות מה שבא להם. כן. מה תגיד להם? פה זה דמוקרטיה, זה לא עם של דיקטטורה, נגיד, כמו שמלך אחד יחליט עלינו מה לעשות, נגיד, כמו נגיד בשואה, ש... היטלר החליט שהעם שלנו... נו, אז כדי שלא יהיה כזה דבר של מישהו אחד, אומרים בואו כל אחד יעשה מה הוא רוצה, לא, בלי לעצור אותו. אתה רוצה לשדר מערכון? אתה שדר מערכון. אז מה איזה פוגע ביוסי מנעמד ועוד איזה 40,000 או 35 מיליון? אז מה, גם קשה שחבר עושה מערכון. נכון, אבל לא פגעו בראשת ישראל, בתורת ישראל. לא זאת אומרת, אני זוכר, דווקא אותם אני מכיר טוב. כן. לא זוכר שפגעו. צחקו, אבל במידה. כן. הקיצור 5 לתאגיד ו10 למחאה. כן. סיכמנו, כל הכבוד, תודה רבה לך. על הכיפק, אני רוצה לקרוא לעוד אחד אחרון, או לא אחרון, או לפני אחרון, שידבר איתנו. שלום לך יקירי, שמך בישראל. אילון. אילון, מה אתה עושה כאן? אתה ירושלמי? לא. מה? אנחנו מטיילים פה, אני מרחובות. רחובות, מה אתה עושה בחיים? מורה, מתעסק בחינוך. זה בדיוק חינוך, שאלה חינוכית. יש סאטירה בערוץ אחד, ערוץ של רשות השידור, היהודים באים, היהודים באים. סאטירה תכף נהדרת, עם אנשים נהדרים, שחקנים שהם מאוד מוכשרים, שעושים סאטירה מופלאה, אבל
ניתנת בידי ארגון מחאה גדול שהתחיל שבוע שעבר, התחיל כבר הרבה זמן, אבל השיא שלו היה בשבוע שעבר על הפגנה גדולה מול המשרדים של תאגיד ערוץ 1, תאגיד כאן 11, שאומרים, עד כאן, אנחנו לא רוצים יותר את הדבר הזה, כי זה פוגע בתורת ישראל ובקדוש ברוך הוא, במורשת ישראל, וצריך לשים גבול לדבר הזה, המכונים האלה פוגעים בנו מאוד. מצד אחד, התאגיד אומר, חבר'ה, סתירה זה סתירה. אנחנו מתקשים להמשיך להגיד את כולנו, וזה תפקידה של סתירה, לעורר, לעצבן, אבל זו סתירה, זו דמוקרטיה. זאת שיש מחאה שאומרת, חבר'ה, כן, עד כאן. אנחנו, זה ערוץ ששילמנו כסף בעצמנו, זה ערוץ ציבורי שלנו, ואתם צוחקים עלינו ופוגעים בנו. תן לי ציון בין 1 ל-10 לתאגיד שממשיך ומתעקש לשדר סתירה טובה. ציון, אני יודע. 10 זה מאוד בעד התאגיד, 1 זה נגד התאגיד. אני חושב באופן כללי שהתאגיד, השידור הציבורי, שהשידור של כולנו, צריך להתחשב בכל האוכלוסייה, ולא להגיד זה סתירה, וזה, בפרות האלו אנחנו מוכנים להשחיז את הסכין, ובאלו לא. אז ככה שכשידור ציבורי, א', לא יודע אם הוא בכלל נצרך, אבל נניח שכן, אז הציון שאני נותן הוא ציון נמוך. כמה? נניח 2. 2. וכמה למחאה שאומרת, חבר'ה, פגעתם בנו. תפסיקו. המחאה? אנחנו לא רוצים את זה יותר. המחאה היא לגיטימית. תורידו את הדבר הזה מה שאנחנו רוצים, להוריד את התוכנית, או לפחות את המערכונים הנוראים האלה בעינינו, שפוגעים בנו מן השידור שלנו. אני מסכים. מסכים עם המחאה. 1 עד 10? 1 עד 10. אני יודע, 8, 9. 8, 9, או תחליט, 8, 9. שיהיה 9. 9 למחאה, לעיניך. היא פוגעת, ואתה אומר שהם צודקים, המחאה צודקת. המחאה צודקת, כן. אנחנו רואים פה ביזוי של קודשי ישראל, גם בתורה הקדושה וגם בדמויות מופת של התנך, ובטח כשרואים שהסתירה היא חד צדדית. כלומר, אנחנו לא רואים פה סתירה בכיוון השני, ואני מניח שאנחנו כבר קצרים בזמן. יפה. מה אתה עושה? אתה אומר שאתה מורה? אני מורה, כן. אתה בא בבית דתי או במסורתי? כן, בית דתי. ואתה לא אומר את זה בגלל זה, אתה אומר את זה כי זאת האמת שלך האמיתית. יכול להיות שזה מושפע, כן, אני גדלתי, אבל... כי אני גדלתי לתוך לימוד של תורה שבעל פה, ושם אנחנו רואים דמויות דמויות התנך בעיניים של חז"ל. נכון. וכל פגיעה בדמות כזו, במשה רבנו, בדוד המלך, באסתר המלכה, זה דבר שפוגע. אני מודה לך מאוד. אמרנו 9 ו-2, נכון? 9 למחאה, 2 לתאגיד. פחות אוהב את הציונים, אבל אני... אין מה לעשות, אני חייב ציוני, כי בסוף זה מגיע לשקלול סופי, שמה שקורה עכשיו עם כל מי שהצביע פה עד היום, מודה לך מעומק הלב שהיית איתנו. תודה רבה לך, אנחנו מיד יוצאים למעברון קצר, ואחרי זה תוצאות סופיות, שקלול של כל מה שקרה היום, עם תוצאה מי זכה וכמה קיבל כל אחד, זה הזמן להישאר, אל תלכו לשום מקום. והגענו לרגע הגדול, לתוצאות הסופיות שיסכמו את כל היום הזה, את ההצבעות של השקלול הסופי של התאגיד, קובלנץ, מנכ"ל התאגיד, כאן 11, וציון למחאה שאומרת די למערכונים של היהודים באים. היהודים באים, התוכנית הסאטירית, אך לדעתם הפוגעת. ובכן, הנה התוצאות. נתחיל עם כמה אתם נתתם לתאגיד, למנכ"ל התאגיד, כאן 11, בנושא התוכנית היהודים באים, היהודים באים. התוצאה הסופית של התאגיד, כאן 11, כאן בירושלים, היא. התאגיד מקבל כאן בירושלים, עמיד רחוב, את התוצאה 2. 2 מתוך 10, 1 מתוך 10, קיבלו רק 2. 2 לתאגיד על ההחלטה להמשיך ולשדר את התוכנית היהודים באים, היהודים באים. למאומתם המחאה, שהתארגנה על ידי הרבה מאוד ארגונים ורבנים רבים, שאמרה עד כאן להוריד את המערכונים או את הקטעים שפוגעים במורשת ישראל, בקדוש ברוך הוא, בתורת ישראל. המחאה הזאת שהתארגנה והגיעה לסיעה בשבוע שעבר מול המשרדים של התאגיד, קיבלה כאן בירושלים ציון בין 1 ל-10. המחאה קיבלה ציון של 9. 9 למחאה כאן נגד את התאגיד, מה שאומר שהמחאה ניצחה בענק, בענק ובענק לגמרי את התאגיד, וכאן בירושלים רוצים ומתחברים ומצדדים במחאה נגד התאגיד, ומבקשים גם כאן בירושלים, לפי מה שהממוצע אומר, להוריד את התוכנית היהודים באים, היהודים באים מערכת השידורים, מלוח השידורים של התאגיד, ולהפסיק עם המערכונים שפוגעים
בקדושת ישראל, בתורת ישראל, מורשת ישראל, לפחות כך העם בירושלים חושב. תודה שהייתם איתנו, מחר יהיה כאן משאל חדש, נושא חדש, מקום חדש, ישירות אל העם מלב אל לב, אל תלכו לשם מקום, 18:00, משאל עם, להתראות מחר, ביי ביי.